עם סטנדאפ קומדי, וחשבתי לעצמי איך לתרגם את זה לעברית, עומדים להצחיק, זה נראה לך? מעולה. תודה. אם ככה אנחנו מדברים על שניים שהם צעירים והם שחקנים בקבוצת הצעירים של התיאטרון הקאמרי בניהולו של מיקי גורביץ'. הם שניים מתוך קבוצה הרבה יותר גדולה, ברצינות הם משחקים באנטיגונה, במפעל חייו, בכבש ה-16 ובקומדי סטור, הם נקראים המעופפים של רשפון מספר 2. תרשו לי להזמין הנה את אלון נוימן ואת שלום שמואלוב בסיפור לערב שבת. בבקשה. ערב טוב. נספר לכם הערב את סיפור חנלה וסמלת השבת. חנלה הייתה ילדה קטנה שגרה בכפר בדרום הארץ. ליום הולדתה קיבלה חנלה מאימה סמלה לבנה. סמלה לבנה צחורה כשלג. שמחה חנלה מאוד, קפצה וקפצצה, הביטה בעצמה במראה ויצאה לטייל ביער. ביער כתפה פרחים, ישבה בצל העצים וגם הקשיבה לכל זמרת הציפורים. אך לפתע ראתה חנלה בקצה היער זקן. זקן נושא על גבו שק פחמים. אוי, כמה כבד לי השק, ילל הזקן. מי ייתן ומישהו יעזור לי לסתו אל ביתי. חנלה, רחמיה נחמרו, והיא עזרה לזקן לשאת את השק לביתו. בבית הזקן נפרדו חנלה והזקן לשלום, וחנלה חזרה לטייל ביער. אך הנה להפתעתה, הסמלה הלבנה שלה הפכה לסמלה לבנה עם כתמים שחורים. אוי, מה אעשה עכשיו? היללה חנלה. איך אחזור הביתה? מה אומר לאמי האוהבת? וכך, ממררת בבכי, נרדמה חנלה ביער. רק הירח שראה את סבלה של חנלה זרק מספר כוכבים לעבר סמלתה והפך את הסמלה הלבנה לסמלה לבנה עם כוכבים. בבוקר התעוררה חנלה משנתה והנה הסמלה הלבנה שלה הפכה לסמלה לבנה עם כוכבים. קפצה חנלה משמחה, אצה רצה לביתה. אמה הדואגת חיכתה לה בחלון. חנלה, חנלה, איפה היית? מה עשית כל הליל? זה בסדר, אמא, אמרה חנלה. אמנם הסמלה הלבנה שקנית לי כבר לא לבנה, אלא לבנה עם כוכבים. עד כאן סיפורנו להפעם. תודה רבה ושלום. נוימן, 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 איפה אתה? נוימן, נוימן, אתה לא יכול להשאיר אותי. נוימן, אל תשאיר אותי. תן לו, תן לו, רגע, תן לו, אין לי פתאום, הוא תמיד עולים, ואני תגיד לדמי עם הגן, וזה לא ממש עולים לי. לא! אני אגור לדבר, אני אגור לדבר, אני לא... Bloody hell. I'm very sorry, ladies and gentlemen. I seem to have a slight problem with Hebrew, as you can see. Nothing major. Every time I try to speak in Hebrew, it comes out like... I went to all the doctors in Kupat Cholim. Really, you know, Maccabi. They couldn't do anything. I was going mad. I was trying to get myself a job, you know, work. I couldn't get myself anything. You see nothing. And then one day, I was asking for a tramp, you know, on Haifa Tel Aviv Road. You know, it was a lovely day, really. Beautiful weather. Fantastic, really. Just like William Shakespeare used to say, blessed be thee who can get along without an umbrella. Oh, sorry, I'll translate it for you. Okay.
אני לא מבין מה הוא אומר. Damn it. I said, do you speak English? Yeah, of course. המעופפים של רשפון מספר 2, אל תחפשו את מספר 1, הם התחילו מ-2, מה שבטוח בטוח.